הפודקאסט של משה פבריקנט. אני רוצה לדבר על משהו ששייך לעיסוק שלנו, וזה המלחמה. אני לקראת המלחמה, אני פרסמתי מאות פעמים, דרך משהו כמו 200 פעם, אזהרות שהסיקריקים, ככה אני קורא להם, כל אלה שהחליטו להוריד את נתניהו, יובילו למוות של אלפים, והם מוכנים שיהרגו גם מאות אלפים, כדי שנתניהו ייפול. זה לא המצאתי את זה, זה הם בעצמם, אומרים את זה בתוך כן, עצמם. כן, רק לא נתניהו, כן. נכון, לא רק זה, גם ברק עצמו, אהוד ברק, שהוא אחד האידיאולוגים אחרי זה, אמר שיצופו גופות בירקון, הוא דיבר על זה. זה לא משהו שהם הסתירו. זאת אומרת, הם היו מוכנים, וככה הם חושבים עד רגע זה, וככה הם מתנהגים. הם מוכנים שיהרגו אלפים ועד מאות אלפים, רק לא נתניהו. ולא הימין, זה קשור ביחד, הם יודעים שנתניהו ייפול, כל הימין ייפול. זו הייתה תפיסת עולם. עכשיו, אני בתוך העסק הזה של תיקי אלפים, השתרבב לו נושא מאוד חשוב, שהוא מתקשר, וזה נושא האזנות הסתר, או מה שקוראים פגסוס, אבל זה לא רק פגסוס, זה הרבה מאוד כלים. אני הכנתי חומרים לקראת ועדת החקירה שהקימו, שהיא עדיין לא התחילה לעבוד בגלל המלחמה, ולקראת ההכנות לוועדה עבדתי על המון חומרים שהכנתי, ובין היתר גיליתי דבר מאוד מאוד מפתיע ומזעזע. וכדי שלהבין את המזעזע אני צריך לתת מילה אחת מה זה מודיעין. מודיעין מורכב משני חלקים, חלק אחד זה איסוף המודיעין, ואתה אוסף את המידע בכמה שיטות שמיד אני אדבר, וחלק שני זה הניתוח של המודיעין. הניתוח של המודיעין במדינת ישראל הוא המשימה של צהל, אמן, ויש עוד גוף נוסף, שזה המלל, שעומד בראשו היום צחי הנגבי, שתפקידו לעשות אגרגציה, עיבוד והצגה של המודיעין, כאיפכא מסתברא, או כהשלמה למה שעושה אמן. זה הסיפור. אגף המודיעין והמערך לביטחון לאומי, נכון? נכון, כן. אלה שני הגופים שעוסקים בניתוח. אני לא אגע כרגע בנושא של הניתוח, כי החומרים שהציגו המנתחים היו שגויים לחלוטין. עכשיו אני אומר איך אוספים. יש ארבע שיטות, זה ממש ממש בקצה המזלג למי שלא עבר את היחידות מודיעין במשטרה או בצבא. אז יש ארבע שיטות, השיטה הכי פשוטה זה לעשות מודיעין גלוי, עושים. ככה זה נקרא, מודיעין גלוי. מה זה מודיעין גלוי? מרשתות חברתיות, מהאינטרנט, מהטלוויזיה, ממה שאנשים מדברים, היום הרבה אנשים מדברים בוואטסאפ, וכך הלאה. זה מודיעין גלוי, המודיעין גלוי נורא קל לאסוף את זה, היות וזה כמויות עצומות, אז יש כלים לזה, כלים ממוחשבים שאוספים את המודיעין הגלוי, ו... מנתחים אותו, מציגים אותו, ואז אתה מסיק את מה שאתה רוצה. אני חייב לציין כבר בנקודה הזאת, כל המודיעין הגלוי על התכנון של הטבח שהיה ביום שביעי לחודש היה גלוי, כולו היה גלוי, הם לא הסתירו את זה, ממש לא. הם פרסמו סרטונים ואת הצילומים של ההכנות שלהם לתרגולים, והיו להם כמה וכמה תרגולים שהם תרגלו בגדול, את כל הכלים שהם הפעילו. רק לא היה מי שיאסוף, תכף אני אגיע לזה. השיטה השנייה זה סיגינט, סיגינט זה הזנות, בעיקר הזנות סתר, ואני, פה אני אציין באופן ספציפי, את העניין הזה של הפגסוס, והכלים, זה לא הפגסוס, זה 12 כלים, אבל פגסוס זה השם שנקלט בציבור, ובנושא הזה, אלפי אנשים, אני אומר, אלפי אנשים שעבדו לא לעקוב אחרי האויב, אלא אחרי נתניהו וחבורתו. במשטרה ובשבא, זה מה שהם עשו. אתה אומר שהם השקיעו את כל הכוח שלהם, במקום על האויב, כן, הם השקיעו, על נתניהו שהוא האויב. במקום לחפש את האויבים, חיפשו את נתניהו וסביבתו. יותר מזה, כתוצאה מכך שהמשטרה נכנסה לתחום שהוא לא שלה, שזה נקרא כלי הסייבר ההתקפי, לחמאס נודע מה הכלים שיש לשבק. זאת אומרת, עכשיו הם למדו מה להתגונן, איך מתגוננים נורא פשוט, עברו לכלים של תקשורת שלא פתוחים לכלים האלה, למשל קווי,
כל התקשורת שלהם, ביניהם קווי, בקווי. בקווי אתה צריך להגיע ספציפית, לאיפה שהחוטים של הקווי, ולשים מתקן האזנה. אתה צריך לחדור לתוך עזה פנימה, כדי להגיע לקווי שלהם. אין דרך אחרת, אז לא היו חדירות, היה מקרה אחד שניסיון חדירה, שנכשל, לא, אז לא ידעו, לא הזינו לקווי. דרך שנייה שהם דיברו ביניהם, זה מכשירי קשר. מכשירי קשר, אין דרך לנטר את זה, אלא להזין לזה. והדבר הכי מדהים, היו אזרחים, בעוטף עזה, באופקים ושדרות נדמה לי, היו שתי קבוצות שהזינו לחמאס במכשירי הקשר. דרך התדרים. מה... איך? דרך התדרים עצמם. דרך משהו. התדרים, כן, יש מכשירים שהם מוצאים את התדרים, והם הזינו להם, ומי שיודע ערבית, הביא. אז לקבוצה אחת, משרד תקשורת, החרים את המכשירים, קבוצה שנייה, 8200, החרינו את המכשירים. ככה, אז לא היה מי שיזין, למכשירים. זה הנושא של שיטה שנייה, אמרתי, סיגין. אז חשוב לי רק לציין דבר אחד, וזה דבר שהוא חשוב להמחיש, אתה אומר בריש גלוי, עצם העובדה שהתמקדנו בכביכול אויב מדומיין שזה נתניהו, הובילה ככל הנראה, לכך שהאויב עצמו האמיתי שלנו, שזה חמאס, לעשות את הדברים שהוא עשה כנגדנו. ויכולנו למנוע את זה. עד בחלק, ברור. הם גם מדברים על זה, זה לא שאני ממציא את זה, זה גם קיים במסמכים. השיטה השלישית זה ויזינט, ויזינט זה ויז'ן, זאת אומרת ראייה, איסוף מידע על האויב באמצעות ראייה. איך ראייה? יש הרבה מאוד שיטות, השיטה הכי פשוטה זה מצלמות, היה מצלמות לכל האורך, היו בלונים, בלוני תצפית, היו אמצעים אחרים, לוויינים, עוד. כל המערכות האלה, כולן, לא עבדו, כולן, כל המערכות. הם לא עבדו כי הם נטרלו אותם, או לא עבדו מבעוד מועד? המצלמות נוטרלו, הם תרגלו את הניטרול אגב, בחיים, הם תרגלו ניטרול ידני אגב. זה היה סיפור שצולם, איך שמטפסים על העמוד ומנטרלים את המצלמה. אבל הם ראו שהסיפור הזה של ניטרול ידני, זה קצת מורכב ומסוכן לזה שעולה על, על העמוד, אז הם אפילו רחפנים. ואפילו פשוט רחפנים, פצצות על אותם מתקנים. כן, פצצות על, מלמעלה על המצלמות, וזה מה שהם עשו ברגע שם, ועכשיו הם תרגלו את זה חי, גלוי. היו סרטונים שמראים איך הם מתאמנים על ה, עם הרחפנים להטיל את הרימונים ואת הפצצות על ה... וזה היה ברשתות? כן, ברשתות שלהם. מה אתה אומר? נכון. ודאי, זה היה ברשתות שלהם. הם לא הסתירו, בתוכם הם לא הסתירו. צריך רק להזין לזה, לאסוף את המידע. נקודה נוספת זה הבלוני תצפית. יש שני סוגי בלוני תצפית. יש בלוני תצפית של המודיעין, שזה אחריות של 8200, כולם היו מקולקלים, ולא תקנו אותם, כולם. כל הבלונים. יש עוד סוגי בלונים, זה בלוני ענק, ענק, שצופים כמעט על כל מזרח התיכון, באחריות המודיעין של חיל אוויר. כל שלושת הבלונים, שאחד מהם היה מול עזה, כולם התקלקלו, לפני המלחמה ולא תקנו, אז לא היו בלונים. כן. לוויינים היה צריך לראות גם, אנשים, שאתה מוציא 3,000 איש למלחמה, אתה רואה את זה מלוויינים, אבל כולם ישנו, גם הלוויינים לא פעלו. בקיצור, כל הוויזינט לא עבד, כל המודיעין החזותי, שזה באחריות צהל, נדה, לא עבד. ויש לנו את היומינט, יומינט זה אנושי, יומין, שזה מודיעין אנושי, שאתה ממקורות מודיעין, אתה אוסף מידע ממקורות מודיעין, וכאן היה חור ענק. כלומר, מרגלים. מי אחראי לאיסוף... כן, לא היה מודיעין. היה חור באיסוף המודיעין. ומי אחראי לאיסוף המודיעין מרצועת עזה? השבא. למה? סיפור היסטורי שמתחיל בימים של שרון זן, שחילק את האחריות הזאת, ונתן את האחריות לשבא. היה צריך לשנות את זה. זה היה צריך להיות אחריות של המוסד והאמן. אבל השאירו את זה של השבק, והשבק כבר דיווח במלחמה קודמת שהוא לא יודע כלום, כי הוא לא ידע על המנהרות למשל. ותכף אני אגע בזה. אני חוזר עכשיו לנושא של הגלוי. עד כדי כך, הנושא של הגלוי הוזנח, תכף אני אגיע למשטרה ולשבק, שהיחידה שנקראת חצב, יחידה של איסוף מודיעין גלוי, היא לא הייתה שייך ל-8200, היא יחידה עצמאית באמן, פורקה, פורקה, ב-2021, פרקו אותה,
שלחו את כל האנשים הביתה, וזהו. ואמרו, עכשיו זה אחריות של 8200. אבל 8200 לא עשתה עם זה כלום, לא הקימה יחידה חדשה משל עצמה, כדי לאסוף מודיעין גלוי. זאת אומרת, גם 8200 לא היה לאיסוף מודיעין גלוי. אם היו אוספים מודיעין גלוי, אז היו רואים שמתכוננים למלחמה, ועושים תרגילים, וכך הלאה וכך הלאה. עכשיו אני חוזר למה אני גיליתי. מה שגיליתי, וזה לפני המלחמה, והכנתי את זה לפני המלחמה לקראת הוועדה, וגיליתי דבר מדהים. כבר בשומר חומות, ב-2021, המשטרה נתפסה, ארומה, שלא יודעת על הפרעות של הערבים. אם אתה זוכרת, שומר חומות, זה התחיל בלוד והתפשט לאקו וירושלים וכו' וכו'. ואז המשטרה עודתה שהמערכת של האוסין, של המודיעין הגלוי, לא עבדה. למה לא עבדה? כי קנו את זה 2016, התיישנה, כבר לא תפקדה, אז סגרו אותה. לא הייתה מערכת. אז לא היה מידע. לא היה מידע. ואז אני מסתכל, חופר בתוך הזה, לא רק שהמערכת של המשטרה לא עבדה, המערכת של השבק גם לא עבדה. זאת אומרת, גם הם לא אספו מידע גלוי. השבק, אלה שחררים על עזה. עכשיו, מה עשו? המבקר המדינה כבר ירד עליהם חזק, ויש לי רק את התשובות של המשטרה. והמשטרה אמרה למבקר, וגם לכנסת היה על זה דיונים, שהם תקנו את הליקוי. אני לא קניתי את התשובה הזאת, ידעתי שהם משקרים. ומהר מאוד חפרתי ומצאתי את כל המסמכים, נמצאים אצלי באתר, ולראות שהמשטרה לא רכשה. עד רגע זה, עד תחילת המלחמה. שום מערכת. עד תחילת המלחמה לא היה למשטרה מערכת של אוסן, של איסוף מידע גלוי. זאת אומרת, לא היה שום דבר, גם לשבק, אבל למשטרה יש לי מסמכים, שחור על גבי לבן. לשבק זה מסתדר בדיעבד, בעקבות המחדל. אז זה חומר שהיה ברשותי עוד לפני המלחמה. התראתי על זה לפני המלחמה, לא אני. זה התחיל בזה מבקר המדינה, בריק עוד דיבר על כל השגיאות. זאת אומרת, מדובר כאן במערכת מודיעין שלא הייתה קיימת. זה לא שקשלה, היא פשוט לא הייתה קיימת. כי לא היה אכפת לאנשים. הם חיו בסרט, לא יודע באיזה סרט הם חיו. אבל הסרט הזה קראו לו ביבי. למה? כי כל מה שהיה מעניין אותם זה להוריד את ביבי. לא ללחם בחמאס, בג'יהאד האיסלאמי, לא במה שקורה בערבי ישראל וכדומה. אתה יודע שהפגסוס, בכל שנות ההפעלה שלו, 10 שנות ההפעלה לפני שהתפוצץ הסיפור של הפגסוס ב-2022, פעם אחת לא הפעיל אותו במגזר הערבי. פעם אחת לא. איזה מוזר זה. זה מזכיר לי את ארצות הברית, כלומר עם 9-11, הרי המערכת הזאת של הצוטטות עצמה, אתה יודע, לא התריעו פעם אחת נראה לי למקרה של טרוריזם, כלומר זה העניין של ככל הנראה כוח, שבעצם הממשלה היה בעצם להזין לאזרחים ולקבל אינפורמציה כלשהי. נכון. זה דוגמה בהחלט מצוינת, מה שהיה ב-9-11, ששם אגב חלק מהמידע כן היה, בסוכנויות מודיעין, רק לא היה מי שירכז את זה. זה בעיה שהם פתרו את זה יותר מאוחר. בכל אופן, המערכת שהיא נקראה אומגה, שרכשו אותה במשטרה ב-2016, ב-2020 היא שווקה. והיו צריכים לקנות מערכת חדשה, שוב לא למכרז, ונתקיעו במכרז, עד, הם הודיעו לאוצר, כי זה עולה הרבה כסף, שהם יקנו את המערכת ב-30.11.23. 30.11.23. זאת אומרת, אנחנו עדיין לא הגענו לתאריך, אבל עכשיו הם לקחו, זה ברור. אבל באותו זמן לא היה במדינת ישראל מערכת ממוחשבת לאיסוף מידע גלוי. מי אסף מידע גלוי? אזרחים, מיוזמתם. ואז אנחנו דיברנו על האזרחים האלה שאספו מידע מיוזמתם, אבל זה לא היה מידע שהגיע למערכות המודיעין. אז רגע, אני מציג פה על המסך ממש את תופס בקשה להתקשרות הפטור עצמו של השביעי לשמיני. בעצם אתה אומר שהם דחו את זה עד למלחמה עצמה, כלומר את העניין הזה שפשוט תהיה... הם לא ידעו שיהיה מלחמה, אבל זה לא עניין אותם, כן. וואו, אוקיי, מעניין. איך הם ידעו שידעו מלחמה אם הם לא אוספים מידע? זה לא עניין אותם, עניין אותם להוריד את ביבי. זה הדבר היחידי שעניין אותם. חשוב לי לציין דבר אחד שאולי לא ציינו לפני השיח, הרי ארבעת הדברים האלה שציינת, ארבעת המקורות מודיעין האלה, בעצם מתחלקים ל3 של שבק ואחד של צהל. נגעת בזה בקטנה. נכון. אתה יכול עוד יותר לחדד את זה?
כן, היות ושבק נקבע כאחראי מודיעינית על רצועת עזה, שזה לא הגיוני, כי זה אזור שנמצא מחוץ למדינת ישראל, אחרי שסגרנו את ההתיישבות בחבל רצועת עזה בקטיף, אז היה צריך להעביר, והייתה הכרזה, אני אגע בזה אחרי זה, אם יהיה לי זמן, מה קרה בתחום הזה. בכל אופן, שבק היה ונשאר אחראי, לא רק שהוא נהיה אחראי, נשאר אחראי מאז ימיו של שרון, וגם רבין, זיכרונו לברכה, חידש את ההחלטה הזאת. אני אקרא כאן מסמך שחתום עליו גנץ, ואני אקריא, זה מסמך שמדהים, וכתוב פה. אני אקריא מילה במילה. לכבוד ראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו, בתוכנית עובדה חצו גורמי השבק כל נורמה מוסרית ואתית. זה ביטוי עמוק לחוסר קוליגיאליות בין ארגונית ומהווה מבחינתי חציית קו אדום. בתוכנית הוצג מידע באופן מגמתי שיצר מצג שווא, לפיו השבק הוא ארגון המודיעיני הבלעדי לרצועת עזה שביצע מלאכתו נאמנה, בעוד שכל היתר, אמן, צה"ל והדרג המדיני, קפאו. אני קובע נחרצות כי השבק לא העביר התראה ולא התריע על כוונת החמאס למלחמה ביולי, זה יולי 2014, כעניין יזום ומוחלט, מעולם, בשום דיון בראשותי, לא הוצג נושא המלחמה, או המערכת האפשרית, קל וחומר, שלא היה כל דיון בתחילת 2014, על אודות מלחמה קרבה, לא בדרג הצבאי, ולא בדרג המדיני. שיתוף הפעולה של השבק עם תוכנית הטלוויזיה, מאדיר את הארגון, תוך הכפשת הדרג המדיני הוא שבר מוסרי ואתי. צהל הוא שם כגוף שלא פעל חרף המידע שעובר על ידי השבק, ואני מוצא לנכון להביא בפניכם את מחאתי החריפה על אופן ניהול זה. יש לחקור אירוע תקשורתי זה עד תום. זה, ויש עוד משפט. אם אתה רוצה אני אקרא אותו. צר לי שלא שיערתי שנגיע למצב הזה עד כאן. לטעמי, עצם חשיפת השבק ארגון ביון, חשיפת מידע שהיה ברשות האנשה ושיטת הפעולה שנקעת, היא תקדימית ומסוכנת, ולא ברור על ידי מי אושרה חשיפת השעוריה הזאת. על החתום, בני גנץ. עכשיו שאלה, שנייה. זאת אומרת, ב-2014 כן. כבר היה ידוע לכולם שלשבק אין יכולת לדעת מה קורה בעזה, והם היו צריכים לתקן את זה, והם לא תקנו. 2014. 2014 הם לא, היה להם צל של מושג מה קורה בעזה. שאלה בנוגע לזה, מאיפה יש לנו את ההוכחה למה שקראת פה עכשיו? לא שאני, אתה יודע, חס וחלילה, עושה לך קליים שאתה מביא פה המצאות. אני פשוט שואל לצופה ששומע אותך עכשיו. ההוכחה הכי פשוטה, זה מה עשו ראשי המודיעין ביום חמישי שישי לפני הטבח. מה הם עשו? מה הם עשו? הלכו לבלות. הלכו לנופש באילת, אתה אומר. נופש באילת, חלק. חלק היו בנופשים אחרים, וחלק הדתיים היו במסיבות משפחתיות. זה מה שהם עשו, וכל השאר שהלכו לחופש. לא היה חיל אוויר, לא היה תותח אחד. לא היה בכל רצועת, אחד. כלום. מסקרים, כלום. כלום. היה סך הכל השאירו שתי גדודים מדוללים של גולני. זהו. וגם הם ישנו. והטנקיסטים, היה טנק אחד עם מכוסי הלוע שפיטרה לו על הגדר, אחד, טנק אחד, שדפקו לו מלמעלה הפצצה וגמרו איתו. כן, יש את הסרטון הזה של אותם אנשים. נכון, עכשיו, יותר מזה. אבל שנייה, אני חייב פשוט לסדר את השיח, כי אנחנו יכולים ממש לזרום עם זה, אני רוצה גם לזרום איתך. פשוט חשוב לי להבהיר, שלושת הדברים שהשבק אמון עליהם, מודיעין הגלוי, שזה בעצם הרשתות והכל, שאנחנו דיברנו עליו טיפה, אנחנו נרחיב עליו בהמשך השיח. האזנות, שכפי שאמרת, לא אפקטיביות כחלקן, למה? כי בעצם הכל הביאו על ראש הממשלה בנימין נתניהו, חלקם הגדול. החזותי, שזה בעצם כל מה שקשור לצהל, תצפיתניות והכל, זה קשור לצהל. והמודיעין האנושי, שזה הריגול, זה קשור לשבק. פשוט רוצה לעשות סדר בעניינים האלה. נכון, בהחלט. שום דבר לא פעל. אוקיי. לא רק זה, ב-2014 כבר ידעו, דיווחו את זה לקבינט, ובקר המדינה כתב על זה, שזה לא עובד, הם הודו שזה לא עובד ולא תקנו את זה. אז היה צריך להעביר את האחריות למישהו אחר, לא העבירו. וזה נשאר ככה, מ-2014 תלוי באוויר. לא רק זה, נכנס להם קונספציה,
והקונספציה הזאת היה מטורפת. וביום ראשון, יום ראשון בשבוע שלפני הטבח, נתניהו תכנן לצאת לחופש, חופש שני בחג, ליישוב בצפון. לפני שהוא יצא, הוא כינס כינוס ביטחוני, את בן גביר וסמורצ'יץ, שהוא לא הזמין לשם, כי הוא לא כל כך סובל אותם, אבל זה לא, כרגע אי אפשר להתחשבן. אבל בדיון היה כל מי שנוגע לנושא הערבי, זאת אומרת, אמן, שבק, מוסד וכו', המלל, כולם אמרו לביבי, סע לחופש בשקט, החמאס מורתע, אם יהיה קצת אירועים, זה יהיה ביהודה ושומרון, זריקות אבנים, ירי, דברים קטנים שנפתור לבד. צחי הנגבי אמר בדיון, לא רק שהוא מורתע, הוא מורתע ל-15 שנה קדימה. זה היה ביום ראשון. זה היה הזוי, ראיתי את זה, אנחנו ניגע בזה גם בהמשך התוכנית, הזוי. יום ראשון, ביום שני בבוקר, ועדת החוץ והביטחון, היו גם בלחץ. הזמינו את הרמטכ"ל, ראש השב"כ, ואת נתניהו לוועדה, והם חזרו באוזני הוועדה, אותו דבר. שניים מהוועדה, טלי גוטליב והרסון, חברת הכנסת, אמרו להם, אתם מטורפים, מה זה הדבר הזה? זה לא נכון. אבל אמרו לו, אין לכם, אתם לא יודעים מידע. אני רוצה שנחזור לעניין הזה שדיברת על השב"כ ועל המשטרה, ודיברת על המערכת של איסוף המודיעין עצמה וניטור רשתי. כלומר, דיברנו פה על כל מה שקשור לרשתות החברתיות, זה רק זה? הכל, זה לא רק רשתות חברתיות. זה גם האזנות? רדיו, להזין לרדיו, זה לא סתם. להזין לוואטסאפ, אגב, כל המחבלים בדרגי הביניים ומטה דיברו ביניהם בוואטסאפ. סוף כלל לא היה צריך לשמוע את הוואטסאפ שהם מדברים ביניהם, בגלוי, דיברו ברשתות וואטסאפ גלויות, זה לא צריך איזה מערכת מתוחכמת. אתה נהיה חבר של אחד מהם, ואז אתה נכנס לתוך הקבוצה, זה הכל. פשוט מאוד. ומה שאתה אומר, אם אנחנו נסכם את זה, המערכות האלה פשוט לא היו קיימות ברשותן. לא היו קיימות. אין, לא היו קיימות, עד המלחמה. ולכן לא היה להם מידע. והמידע שהיה, היה מידע הפוך. שהחמאס מורתע. והיה להם בתפיסת עולם שהחמאס מורתע. והגיע מידע בלילה שהם התארגן. צריך להבין, כדי להוציא 3,000 איש ב6:30 בבוקר, וכולם מחומשים וזה, הם היו צריכים להיות אחרי תפילה, אחרי פרידה מהמשפחה, אחרי שהם חימשו את עצמם, אחרי שעמדו במסדרים, בדקו ונתנו את המשימות, נתנו להם את המפות, את הפקודות האחרונות וכדומה, הם התחילו בזה בחצות. זאת אומרת, מחצות כבר כל הרשתות שלהם היו זה, כי הם דיברו ביניהם בוואטסאפים וטלפונים וכו'. זה היה הכל גלוי, רק לא היה מי שיעזוב, כולם ישנו, כולם היו בנופש. יתרה מזאת. ראש השבק, מישהו מה ניכר לו העניין, יצא מהחופש, נסע למטה השבק, ושם הוא ידע שיהיה חוליה, חוליה זה שניים, מקסימום 3 אנשים, ושלח צוות, תקילה קוראים לזה, זה צוות קטן, ממש קטן, 2-3 מכוניות, של אנשי שבק ואנשי ימם, שהם צריכים להתארגן, להתזה, ונסו. והם הראשונים שנפלו על המחבלים, כמובן שלחו אותם למוות, וחלק מהם נהרג. אתה יודע, במסיבה, שישרו אותה, כולם, במסיבה, היו 10 אנשי שבק, לפחות, מהם 2 נהרגו. במקום לעבוד, באיסוף מידע הם היו במסיבה. לא רק הם, כולם היו בחגיגה, כל המערכות. כן. חגיגה, חופש, נופש, לא יודע מה. 10 היו במסיבה, באישור. כן, לבא כי יש שלום עכשיו עם החמאס, אז אפשר לבלות. לא, אני רוצה שאנחנו כן ניגע בזה באיזשהו מקום, אבל אני חייב לציין שכן יש מועדים שזה בסדר גם שלא כולם יעבדו כל הזמן, ואפשר גם לנוח בהם. בטח, שאתה יודע שעומד להיות התקפה של 3,000 איש, שבא לטבוח ולחסל, אתה יודע שתוכנן לחסל את מדינת ישראל? זה היה התוכנית שלהם. הם תכננו להגיע למתקן במרכז הארץ, במרחק של בערך 20 דקות נסיעה מרצועת עזה, ואם היו פוגעים במתקן הזה, מאות אלפים היו מתים, והם תכננו להגיע עד לשטחים, ולהתחבר ושם לעורר את המהומה, ותכננו גם לתאם עם החיזבאללה, אבל החיזבאללה, הם תאמו את הכל רק לא את התאריך, יש צילומים וסרטון על המפגש, שהם עשו בחודש קודם בלבנון, ראשי החמאס וחיזבאללה ואיראן, שתכננו שהם יתקפו ביחד, רק הם לא נתנו להם את התאריך, והחיזבאללה הופתע מהתאריך, כי הם לא ידעו, למה הגיע התאריך, אני יוכל להסביר.
אז הופתעו מהתאריך ולכן לא נכנסו. המזל שלנו, למה? כי בצפון גם לא היו כוחות, שום דבר. אז הכוחות של החיזבאללה שהיו נכנסים, היו שופים את כל המדינה עד חיפה כולל, היו כובשים את הכל. אין מדינת ישראל. זה, מה, זה היה המצב, באותו בוקר. לא היה מדינת ישראל. צריך להבין מה קרה פה. היה כאן דבר שהיום מחסלים את מדינת ישראל במשך 3 שעות ככה. למה? כי אין צבא. דיללו את הצבא. מ-11 אוגדות צמצמו ל-4 אוגדות שריון. למה? טירוף מערכות. טירוף. פשוט טירוף לא נורמלי. כל מערך המזכרים התמוטט. הוא לא התמוטט עכשיו, הוא התמוטט מזמן. יש דוח של מבקר המדינה. אני רוצה, אנחנו ניגע בזה. מדינת ישראל עמדה להתחסל, כמעט התחסלה. מי הציל אותנו? כל מה ששוטרים, שנהרגו כמובן. כן, חרפות נפשם. 58, בהגנה על המולדת. וכמובן אזרחים וקציני צבא וחיילים שהיו שם באזור והגיעו לאזור. אז הגיבורים האלה הם שהצילו אותנו. אחרת הם נוסעים חופשי. נוסעים חופשי וכובשים את כל דרום מדינת ישראל, והיו עושים אסון של מאות אלפים. מטורף, וזה... מטורף. אני רוצה נכון, אבל זה היה תוכנית שלהם. אני רוצה שאנחנו ניגע, אתה דיברת על כל מה שקשור לנופש עצמו, ואני חושב ששווה לתת לזה סטייטמנט, כן? גם אם אפשרי לתת לזה קונטקסט יותר רחב, אני אשמח, אבל יכול להיות שנפסס פה כמה נקודות. מדינת ישראל עם העולם הערבי פועלת בכל מה שקשור נגיד סתם, עכשיו אנחנו מדברים על איזשהו גוף מסוים, אם הוא מורתע, סימן לכך שהוא לא יעשה לנו כלום, וכך אנחנו פועלים. אם הוא מפחד מאיתנו, אז אנחנו בסדר, אנחנו יכולים להתקדם מפה, ועד נכון, לפעם הבא. נכון, אבל ההנחה הזאת היא שגויה לחלוטין. מקבל את מה שאתה אומר, אני פשוט מציג את מה שהיה הקונספציה עד היום, כלומר... נכון, זה היה הקונספציה. אוקיי, מפה, אני אשמח שתדבר... זה היה קונספציה מטורפת, למה? כי הוזנה על ידי אנשים שהקו החשיבה שלה שלהם הוא מטורף לחלוטין. כך למשל את חלבה, ראש אמן, הבת שלו הייתה בין המפגינים הראשיים, הייתה נועמת, הבת שלו. עכשיו אתה מבין את הרוח בתוך המשפחה. שקמה ברסלר, הבן שלה הוא הכי מהבחירים בשבק. אז אתה מבין מה יש כאן במשפחה. אז אתה מבין שבכלל האנשים האלה, כל מה שהטריד אותם זה ביבי. זה מה שהם חיו, זה מה שהם עשו, זה בכלל מטורף. ה-8200 עסק באקלים, זה לא אני המצאתי, זה חלב ואמר בקולו, האקלים מטריד אותי יותר מהחמאס. תגיד לי, אתה חושב שאלה אנשים שחיים על כדור הארץ? על מה? אין לנו עדו להגן עלינו, על זה אנחנו משלמים להם. כל מה שעניין את ראשי הצבא והביטחון, זה לתת עוד פנסיות, עוד תנאים, עוד עטבות, לדאוג אחד לשני, וזהו, זה מה שעניין אותם. מחבלים, אויבים, צבא, לא עניין אותם. זה, זה, זה פשוט מזעזע, זה לא מחדל. זה דבר בסיסי הכי חמור, שאתה נותן אמון באנשים שתפקידם להגן עליך, וכל מה שהם עושים, הם חוגגים וחושבים איך להפיל את ראש הממשלה, וזה מה שהם משקיעים את הזמן שלהם. אני בכוונה עוצר לשנייה את מה שאתה אומר, אני פה מציג את כל העניין הזה שיואב זיתון ועינף חליפי באו ואלו, בימים שלפני מתקפת הפתע, בכירים בצהל אמרו לדרג המדיני שחמאס מורתע, המתקפה הקטלנית שבה פתחו הבוקר ארגוני הטרור מרצועה, באה אחרי שבדיונים שנערכו בשבועיים האחרונים, כמו שאתה ציינת גם, אמרו הבכירים בצהל לדרג המדיני כי חמאס אינו מעוניין בהסלמה. עכשיו אני מציג גם את כל העניין הזה שבוועדות החסויות שמעו שחמאס מורתע, וגם את צחי הנגבי, ראש מלל, שאומר שחמאס מורתע ל-15 שנה קדימה. עכשיו, נכון. שאני אומר את זה, אתה יודע, אני מקבל חלחלה כלשהי, וגם יש את ראש אמן, אני אציג גם את הקליפ הזה ממש עכשיו, תוך כדי שתדבר, אני יוצר אותך, אבל שם הוא אומר לפני חודש שחמאס מורתע. נכון. ראש אמן שלנו, ראש אגף המודיעין. נכון, בוודאי. צריך להבין שהכל בתועד, זה הדבר הכי מדהים. המחדל בתועד וחי. באים בטענות שנתניהו אוסף חומרים. זה לא צריך לאסוף חומרים, הכל גלוי. זה מה שאני אוסף, אני אוסף חומרים גלויים. וכמובן, מה שמדליפים לי, אבל בגדול זה גלוי. ואני שם את המסמכים, הכל גלוי. אין פה מה לחפש. הדברים גלויים, המחדל היה מול העיניים. בריק, צעק, שנים. אין לנו צבא למלחמה בכמה חזיתות. ואני שכפלתי את מה שהוא עושה, כי אני עוקב אחריו באופן קבוע. ולא רק הוא, היו עוד כמה צדיקים שאמרו, אבל לא הקשיבו לנו. אני בכוונה... לא הקשיבו. אני עכשיו... לא רצו להקשיב, זה יותר חמור. לא רצו להקשיב. אני רוצה... ולא רק שלא רצו להקשיב, עשו מאיתנו משוגעים, תפרו לנו תיקים, ועשו את הכל כדי לא להאמין לנו.
אוקיי, אני עכשיו מציג את מה שראש אמן אמר לפני כחודש, לפני המלחמה עצמה. אבל כן, בעזה, זה ממש מדהים. שנייה. אני מזהה שלצד הפעלת הכוח וההרתעה המשמעותית מול חמאס, התהליכים שמובלים על ידי ישראל, כמובן בסיוע השגריר ואחרים, לייצוב כלכלי, הכנסת פועלים, שיפור בחיים שהזכרתי קודם בהקשרים אחרים, יש בו פוטנציאל. טוב, בינתיים אני אשלים עוד נקודה שצצה מהבדיקות שלי עוד לפני המלחמה. לא, לא, שנייה, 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 אני פשוט משמיע להם את זה תוך כדי. יש בו פוטנציאל לשקט ארוך שנים. כלומר, לא, אבל שנייה, בקליפ הזה שבא, הוא גם אמר שהוא גם דיבר על ההסכמים הערבים, כלומר, שאם ההסכמים עצמם יהיה גם שקט, לזה גם אתה לא מאמין, או שאתה מאמין. לא, זה חלומות של פנטזיות, של אנשים שחיים בסרט. סרט שחור לבן, אבל נשאר רק השחור. הבנתי, אוקיי. עכשיו, דיברנו על כל העניין הזה, על כל העניין הזה שבאמת אנשים פה חשבו שהם הורתעו, אבל בגלל כל הדברים שאמרת גם לפני כן, שאין לנו בעצם את האזנות הברורות לגבי האויב עצמו, כל העניין הזה של הרגולים שלא עבדו טוב, ובכלל חקר הרשתות החברתיות, שאתה אומר שהכל היה שם באמת גלוי, אנחנו בעצם נמצאים בסיטואציה שאנשי הביטחון שלנו, הם לא עשו את העבודה שלהם באנדרסטייטמנט. נכון, הם עשו עבודה אחרת לגמרי. אוקיי. תוך כדי אנחנו ננסה גם לדבר על כל שאר הטענות, בסדר? לאט לאט ככה. אני רוצה להציג דווקא את כל מה שקשור, דיברת על היחידה הזאת שהתפרקה, נכון? מה היא, תספר עליה, פשוט חשוב הניואנס הזה. לפני כן עוד מילה אחת, במה שגיליתי קודם. במבצע הקודם, היה פקודה שקראו לה כונס נכסים. והפקודה הזאת מדברת על מצב שבו החמאס פולש לישראל בליווי רקטות. ומה הפקודה הזאת אומרת? זה גם כן דבר מדהים. שמי שיגן על היישובים, הראשון, זה המשטרה. ככה זה היה בנוי. וככה זה מה שהיה. בעופרת יצוקה, הזיקו את כל יחידות המשטרה, ימ"מ, ימ"סים, יסמים וכדומה, לרצועת עזה להגן על היישובים, אז לא היה צריך, אבל הזיקו אותם במקום שהם יהיו בלוד, ברמלה, בירושלים, באקו. ואם אתה זוכר, אז ביקשו מהצבא, תנו לנו כוחות, כי אין לנו כוחות. אבל אנשים לא הבינו, למה למשטרה אין כוחות? כי הכוחות היו מרותקים לעזה. ויש על זה תיעוד ומסמך מסודר, שאני הצגתי אותו, שבו מציגי המשטרה בכנסת, את העובדה שכל הכוחות, היהודים, המסתערבים, הימ"מים והימ"סים והמג"מים, היו סביב עזה, במקום שעזה תהיה בהגנה של הצבא. היה צריך להיות צבא סביב רצועת עזה, לא משטרה. הצבא היה צריך לתת את התשובה, אבל לא, הם בנו את זה על המשטרה. אגב, פקד המחוז הדרומי, איך שהתחיל הבלגן, הוא לא חיכה להנחיות, הוא מיד הפעיל את הפקודה, בינתיים השם שלה השתנה, לא כל כך חשוב השם החדש, והוא הפעיל והזיק כוחות שלו, של הימה ואחרים, לרצועת עזה, ולכן נהרגו כל כך הרבה שוטרים במאבק, מפני ששני מפקדי תחנות עם האנשים שלהם הגיעו ראשונים, וזה כמובן הנס שהציל את מדינת ישראל, כי הם עשו מחסומים מיד לסגור את הכבישים, כי זה חלק מהפקודה, ואז הם נתקלו ונלחמו בטויוטות האלה, והטויוטות לא יכלו להמשיך הלאה, למתקנים האסטרטגיים במדינת ישראל, שהיו מחסלים פה מאות אלפים. אז זה הגבורה של השוטרים, שהם יחד עם האזרחים שנלחמו, כיתות הכוננות, ואנשי צהל שנלחמו בגבורה. למה? כי מולנו זה לא היה צבא סדיר, זה היה צבא מאולתר כזה, עם המון חפלפים כאלה. כאלה שהתפקיד שלהם היה לאנוס, כאלה שהתפקיד שלהם היה לסרוק, כאלה שהיו בוזזים, ממש. אנשים באו עם חמורים, כן. ועם עגלות, וזה עמך ממש, פועלי בניין וכאלה. זאת אומרת, אנחנו צהל, שלושה ימים לקח לו לתאר את האזור, שלושה ימים מול כאלה חמאסניקים, שלושה ימים לצהל. זה ביזיון שבכלל יש לנו צבא, ברמה כזאת ירודה. אני קופץ למה שאתה שאלת. הנופש הזה בסוף שבוע באילת, שראש אמן היה שם מוביל, אני ידעתי לה בזמן אמת, כי קיבלתי צילומים ביום חמישי בלילה, קיבלתי צילומים מהבריכות שם, איך הם מבלים, ראשי המודיעין ולמיניהם,
כן, והם נשארו שם שישי, גם שישי שבת, עד שהוזקו. צריך להבין שאלה שהיו מופקדים על הביטחון שלנו, בזמן שהמחבלים, חמאס, מתכנן, חמאס וג'יהאד איסלאם, מתכננים מלחמה, למה הם בחרו ביום הזה? מכמה סיבות, אחד זה חג, רצו לשחזר את היום כיפור, את היום כיפור זה אגב התאריך מאוד קרוב, הם ידעו שבחג אין כוחות, הם ראו שאין כוחות מולם, ראו, למה אתה רואה? כי בכל הקו היה טנק אחד על הגדר וגם כן עם קנה מחוסה, לא ראו את גולני, לא ראו כלום, אז ידעו שזה הזמן, היום המתאים. זאת אומרת, הם בחרו ביום הזה, לא בגלל מישהו אני יודע, זה כל הקונספירציות שמישהו בגד ואמר להם לעשות, לא היה דבר כזה. הם בחרו כי הם היו מוכנים, תרגלו 4 ימים קודם, תרגול מלא את הכל, ראו שהכוחות מוכנים, אמרו, עכשיו שאנחנו כבר מוכנים, יאללה קדימה, יום שבת חג זה הכי טוב. זה היה השיקול שלהם. אוקיי, בוא נדבר על המערכת הזאת שקוראים לה לאב אור, שיכלה לטפל בארחמנים ובגלשנים. נכון, אחד המחדלים, מחדלי המשנה, זה שהמשטרה, היות והטילו עליה אחריות, אני ציינתי, בכונס נכסים להגן על יישובים, למרות שזה לא תפקיד המשטרה בכלל. מה למשטרה ולהגן על יישובים? אבל בגלל שהטילו עליה את זה, פקד מג"ב דאז, והיום הוא המפכ"ל, אמר, אז תנו לנו כלים כדי להגן. ומה הכלי שאנחנו צריכים אותו? הם מתכננים לבוא ברחפנים, בגלשנים, בבלונים וכדומה, שנוכל להוריד אותם. אנחנו בגבניקים, יש לנו נשק כזה, יש לנו רובים, אולי מקלים, אבל זה לא מוריד רחפן, לא מוריד בלון, לא מוריד גלשן. ואז ביוזמה של מג"ב, משטרת ישראל, וצה"ל מימן את זה, פותחה מערכת שנקראת קרן אור. מערכת נהדרת, ניסו אותה כבר ב-2019. היא עבדה, פשוט מערכת עבדה, היא מורידה כל רחפן, כל גלשן, כל בלון שמגיע מהכיוון, אם אתה זוכר, הייתה אז בעיה של בלונים, היו שולחים בלוני נפץ. כן. אז המערכת הזאת, מערכת מצוינת, מגן אור. זה המערכת, ויש לי פה צילום, כאן, ויקיפדיה, כל אחד יכול לראות, איך שחנכו את המערכת הזאת, והציגו את זה אגב לג'ון ביידן, ב-2022, בגאווה, הציגו לו את המגן אור. אבל היא מערכת יותר חדישה, אני שואל בנוגע נגיד סתם ללאב, או אתה טוען שהיא לא הייתה, מאיפה אנחנו יודעים זאת? לא היה שום מערכת. מאיפה אנחנו יודעים? מה זה איפה אני יודעים? זה מה שאני כותב, לא היה שום מערכת, גם כתוב. שום מערכת לא הייתה, לא מגן אור ולא המערכת החדישה, ולא מערכת הקודמת, כלום. כלום, מכלום. למה? כי החברה שמייצרת דיווחה שהצבא אמר אנחנו לא משלמים והם יחזירו את הכל למחסנים שלהם. זה הכל. יחזירו את כל המערכות למחסנים וזהו, לא היה כל, שום דבר. המערכת החדשה עדיין לא בפיתוח, אז לכן לא הייתה שום מערכת להוריד. אם הייתה מערכת והייתה מזהה ברדאר שלה שמגיעים רחפנים כדי לזרוק פצצות על המצלמות, אז היו גומרים את ההתקפה בהתחלה, שהמצלמות היו, כל המערכות, זה לא רק מצלמה, זה מצלמה עם מקלע, שיורה עם מגלי חודרים, אז היו מפילים את הרחפנים האלה ואת הגלשנים, והיו גומרים את העניין הזה על ההתחלה, אבל המערכות האלה היו במחסנים של החברה, למה? פשוט היו במחסן, למה? צריך להבין איזה טירוף מערכות מטורף, היה כאן, את המערכת כדי להגן, שהמשטרה יזמה, בגלל האחריות המיותרת, שהדביקו לה, אז גם המערכת הזאת לא הייתה, אז השוטרים נלחמו באקדחים, נלחמו ברובים, זה מה שהיה להם, ונהרגו. ואחד מהטענות שדי אומרים, שהצבא נעשה הרבה יותר טכנולוגי, ואלוף בריק בעצם דיבר על זה כמובן, על כך שהצבא עצמו, בפנטזיה ובחשיבה של גיא די אייזנקוט, להפוך אותו לקטן, מקצועי וטכנולוגי יותר. כאן עולה הדבר הזה, כאן עולה הדבר הזה, שאנחנו כל כך מסתמכים על הטכנולוגיה, אבל איפה הייתה? כלומר, האם אנחנו יכולים לתקוף את זה? כלומר, אני אשמח שתתקוף את זה. כלומר, איפה הדברים האלה היו? דברים שאנחנו אמורים לסמוך עליהם, שבפועל, לא יודע, חלקם היו ונטרלו. לא היה כלום, אתה לא מבין, לא היה כלום. לא, היו דברים כמו אצל התצפיתנים, שכלומר, הטיעו להם פצצות מלמעלה, אבל אני שואל... נכון, אז זהו, וזה נגמר התצפיתניות, וכל התצפיתניות היו בשינה, העירו אותם, התחיל את זה, נכנסו לבונקרים ושם טפחו אותם, או חטפו אותם. כמה? חטפו וחלק הרגו, ולכן נהרגו כל כך הרבה.
ואנשי גולן שהיו מסביב, גם כן העיר אותם, רצו, אבל זה היה כבר מאוחר. גם הם נהרגו די מהר בכמויות פשוט מחרידות. אני רוצה לדבר נגיד סתם על טל שמיים, כן? טל שמיים שזו מערכת מודיעין ממה שאני מבין, שהם יכולים להזין באורך של אלפי קילומטרים, נכון? נכון, כן, זה של חיל האוויר, ציינתי, זה הבלונים הענקיים, מערכת שלא פעלה, פשוט התקלקלה, הורידו את הבלונים ולא תקנו אותם. מחדל על מחדל על מחדל על מחדל, איפה שאתה לא נוגע, איפה שאתה לא שם את האצבע, מחדל. אין, מחדל לא סתם, קטסטרופליה. זה פשוט כאילו הפקירו, לא כאילו, הפקירו את תושבי מדינת ישראל להשמדה. זה מה שהיה קורה אם לא היו השוטרים, כיתות הכוננות והחיילים והקצינים שהיו שם, שנלחמו בחירוף נפש. פשוט היינו גומרים בקטסטרופה. גם ככה קטסטרופה, 1400 הרוגים ו-240, 239 חטופים, שחלקם כבר לא קיים, פשוט לא הבינו את גודל הבעיה שאנחנו ניצבים בפניה, ולא הכינו את הצבא למלחמה. אתה יודע כמה חיילים גויסו ביום כיפור? אני הייתי מילואים ביום כיפור. 350 אלף. זה היה יום כיפור. עכשיו גויסו 350 אלף. אבל מדינת ישראל הייתה 2.9 מיליון ב-73. אנחנו 9.1. מיליון היום. הצבא היה צריך להיות גדול פי 3 או פי 4. אבל הוא לא גדל בכלום. להפך, היחידות הקרביות צומצמו. יחידות שריון פורקו. עשרות חטיבות שריון פורקו, עשרות. פורקו. בשיגעון הזה. חשבו שמספיק כמות האוגדות שיש לשריון ככה וזהו. איזה דבר מטורף, איזה החלטות מטורפות. אתה יודע שיש יחידות שריון שגויסו מילואים, והטנקים, המרכבה, לא היו קשירים, אז חלים התפקרו, המנועים לא עבדו, הכל לא היה קשיר, הצבא הזה לא היה מוכן לכלום, הם עסקו רק במשכורות של עצמם וחיפוש אחרי ביבי, זה מה שהיה בעשור האחרון, ואני צועק על זה שנה אחרי שנה, כותב, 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 וצוחקים, אבל גם את בריק, עשו ממנו בכלל מטורף שהוא עוזה הזיות. חברים, אתם לא מבינים שגם מה שאני אומר היום, המצב חמור ביותר. חבר'ס, במידה ונהנתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט. במידה ואתם רוצים לראות את הפודקאסט במלואו, הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.